מה קורה חברים? כאן משה והיום אנחנו הולכים לעשות שאלות תשובות, רצון שאלות תשובות. באינסטגרם שלי אני פרסמתי פוסט שתכתבו לי שאלות ואני אענה לכם היום פה בערוץ שלי. אז כל השאלות כתובות פה. הנה, זה הדף. כמה שאלות כתבו? וופה, אין לכם. תגיד, כמה שאלות כתבו? יש 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. זה הכל? כן. רוצים לראות? הופ! לא. תעקבו אחריי. כן. בקיצור, שאלה ראשונה, או ש... כן, יאללה, שאלה ראשונה. יש לך טיק טוק? כן, יש לי טיק טוק. קוראים לו משה קילו, גם באנגלית. קוראים לו משה קילו באנגלית. שאלה הבאה, אתה אוהב את יאיר קילו? לא. אני לא אוהב אותו, זה חר בן אדם. סתם, הוא אח שלי. אתה לא אוהב אותי? סבבה, אין בעיה. לא, רגע, שנייה, לא. כן, אני אוהב אותו. הוא אח שלי. כמה זמן אתה ביוטיוב? אני... 3 שנים? 2? אתה בגדר של 3 שנים. אתה התחלת ב-2020. 2021. לא, התחלת ב-2020. באמת? אני זוכר 2021 פתחת. אז בערך הוא 2 ביוטיוב. בערך, כן. איפה אתה רואה את עצמך? בעוד 2. אני רואה את עצמי... לא יודע. אני חושב אני אעלה עוד סרטונים בעוד 2, או שאני אפרוש כבר, אני חושב... לא, אני לא אפרוש. אני אעלה עוד סרטונים. כן, בוא נמשיך. בן כמה אתה? אני עוד מעט בן 11, מי שלא יודע. כן, פלש, לא משנה. כן, אתה ויאיר קילו אחים? לא, אני חבר שלו, סתם לא, הוא אח שלי. הוא גם פה, הוא צלם. היי. למה אתה עושה לי היי? אני מכיר אותך כבר מעל 11 שנה. היי, תעקבו אחריי, קישור בתיאור. כן. אגב חברים, הגענו בערוץ שלי ל-200 וואלה, אני אומר לך, אבל שנייה, למה אתה... רגע, שנייה, תוריד את המצלמה. אני אומר לך, די לקחת לי את הפוקוס, למה יא לא חשוב. מתי החלטת לפתוח יוטיוב? אני החלטתי... בעצם, אני לא החלטתי. האדון היאיר הזה כאן, הוא פעם אחת... הוא ראה שאין לי ערוץ, אין לי כלום. אתה רוצה שאני אספר את זה? כן, תספר. תחזיק. תחזיק. טוב, אז משה אחרי קטן, אתם מכירים אותו כערוץ הגיימינג. בקיצור, מה שהיה, אני פתחתי ערוץ ביוטיוב ושאלתי את משה למה הוא לא מעלה נגיד סרטונים ביוטיוב, כי משה מאוד באותה תקופה וגם עכשיו הוא מאוד אהב גיימינג. עכשיו שאלתי אותו למה אתה לא עושה סרטונים שקשורים לגיימינג. הוא אומר לי עכשיו מה, עזוב סרטונים, להקליט, לערוך. אמרתי לו אני יכול לעזור לך בזה, למשל את הסרטון הזה אני עורך. עכשיו בקיצור, מה שבעצם באתי להגיד זה שמשה בהתחלה לא רציתי לפתוח ערוץ יוטיוב. אמרתי לי כן, לא כן. בהתחלה גם קראו לו, לא קראו לך ערוץ הגיימינג, קראו לך משה הקילו. כן, קראו לי משה הקילו. זה כבר שאלה אחרת. תמשיך. בקיצור, אני אסביר להם מכאן. בקיצור, אני לא רציתי לפתוח כי אמרתי מה זה הרבה עבודה עכשיו לערוך וכאלה. ואז יאללה, פתח לי בהפתעה, אמרתי טוב, יאללה, פתחנו, יאללה. זה היה ספונטני, הערוץ הזה היה ספונטני, ותראה למה הוא צמח. ל-36 מנויים. לא, תעשו סאב, נו. חברים, מצאתי את הסרטון באמצע, אני מצטער, בשביל שתתנו סאב ולייק ותפעילו את הפעמון. אם אתם כבר זה, כן, כמו שאמרתי, אז כל הכבוד לכם. אני אוהב אתכם. ובואו נחזור לסרטון. האם תעשי סדרה ביוטיוב? תתרחק קצת. דבר ראשון, אני לא חושב... אם אתם רוצים, תכתבו לי בתגובות. אני לא בטוח שיהיה תגובות, אז... ואם אתם לא מצליחים בתגובות, תשלחו לו הודעה באינסטגרם. כן, תשלחו לי הודעה באינסטגרם. אם אתם רוצים שאני אעשה... רעיונות אל תגידו לי, אני כבר אחשוב לבד. לא, הם יכולים לתת לך רעיון. לך גם היה, אתה זוכר? גם לאיתן היה. אם מישהו רוצה שנעשה סדרה, אני ומשה, תכתבו לנו פה בתגובות. שאלה אחרונה, הוא יחידה. זהו? כן, אמרתי לך, אני אגיד את זה מהר. אם לא היו קוראים לך ערוץ הגיימינג, לא משנה, איך היית רוצה שיקראו לך? דבר ראשון, לא קוראים לי ערוץ הגיימינג, קוראים לי משה.
לא יודע. נראה לי התקדמו לשם של הערוץ שלך. כן, אבל בסדר, נו, זה סתם מצחוק. מה אתה שוב פעם? נו, אבל- די, אבל- די. קיצור, לא קוראים לערוץ הגיימינג? שקט. כן. אם לא, אז הייתי קורא... תראה קצת. הייתי קורא לעצמי משה קילוב. כן, הייתי קורא לעצמי משה קילוב. אני גם לא חושב שהייתי עושה גיימינג בערוץ. הייתי סתם מציין סרטונים כמו יאיר, המשעממים האלה. מה? שאתה כמעט משתתף איתם על כל סרטון. בסדר, אתה מכריח אותי, אתה ממש לא יורה על היום, כאילו, לא יודע, מצליף. אתה חושף סודות מדינה. בקיצור, טוב חברים, זה כל השאלות להיום. כן, זה ה9, מי שלא ספר. אולי נעשה חלק 2. רוצים חלק 2? אני אעשה חלק 2. בקיצור, זה היה כל הסרטון היום. תודות ליאיר צלם, עורך עורך. ובן אדם מוש. אתה הולך... בקיצור, זה היה כל הסרטון להיום. לכו לעקוב אחריי. ואחרי... ואחרי העמוד טיק טוק שלי, ואחרי רגע, אוי, שיט, רגע, טוב, אז גם אל תשכחו לעקוב אחריי, נכון משה? ודאי. ועד אז חברים. פיס. פיס. ירד.